הצטרפת אתמול לנבחרת הצעירה. מחר משחק חשוב. אתה יודע, חשוב בשביל המוטיבציה של הנבחרת נגד בלרוס. איך ההכנות, איך זה להיות בארץ עם הנבחרת הצעירה? קודם כל, אני חושב שכל משחק הוא חשוב. במיוחד כשעכשיו כולנו בקירות והנבחרת מאוד חדשה. אני חושב שזה חשוב בשביל כל שחקן. המטרה היא לבוא ולהוכיח שאנחנו באמת מסוגלים להיות לאורך כל הקמפיין ביחד ולהצליח ביחד. גיא לוזון, אתמול טעמת מזה קצת כי התאמנת איתו. בוא תספר לי עליו איך הוא כמאמן. אני לא יכול לספר כי אני בסך הכל כל כך תקופה קצרה נמצא חסותו, ככה שאני חושב שעם הזמן יצא לי להכיר את גיא יותר, אבל אני בטוח שהוא מאמן גדול כי לפי כל מה שדיברנו ואיך שהכנו את עצמנו למשחק של בלרוס, אז כבר רואים שהוא מבין גדול. אתה יודע, ראיתם מלא קטעי וידאו, קצת הוא מרעיל אתכם, הוא נותן לכם מרץ, זה משהו שכזה היה כיף לראות בסוף האימון, כל השחקנים אומרים, וואו, כמה למדנו, למרות שזה קצת. כן, המוטיבציה, אני חושב שזה משהו מאוד חשוב במשחק, במיוחד שאתה מגיע למשחק שהוא חשוב, אז תמיד כיף שאתה יודע שהמאמן תומך בך ונותן בך, אבל כמובן כשעולים למגרש זה תלוי בכל אחד איך הוא מפנים את זה, וכמובן נותן הכל מעצמו. בוא נדבר קצת על גיא סולין, מה עבר עליך, אם זה ברצלונה, עכשיו מנצ'סטר סיטי, מה, בוא תספר קצת אתה ואחר כך נשאל קצת את השאלות. הייתה תקופת של מעבר מאוד גדולה בקריירה שלי, ממקום שהייתי בו כל כך הרבה זמן למקום שאני ממש די חדש בו, אבל אני נהנה מאוד, למדתי הרבה דברים בתקופה הזאת, למדתי להעריך הרבה יותר דברים, למדתי מה ההבדלים בין מועדונים, למדתי הרבה דברים, אני חושב שאני נהנה מאוד, כיף לי מאוד, אני משתלב בסדר גמור, אני מתרגל לכל האתגרים שיש במנצ'סטר, ומאוד כיף לי ואני מקווה להמשיך ככה. הם מאוד שונים שני המועדונים, לא? כן, תמיד יש שוני בין מועדונים, אבל צריך לקחת לפי דעתי את הדבר החיובי מכל מועדון, וכמובן לבוא למגרש ולהוכיח את עצמי כל אימון, כל משחק, כדי לקבל את ההזדמנות. זה יחזב אותך קצת? רצית להמשיך בליגה הספרדית? מה זה יחזב אותי? ברור שהליגה הספרדית היא מצוינת, אבל גם הליגה האנגלית היא מצוינת. ככה שצריך להתרגל לכל דבר שעובר בקריירה, וזהו, בסך הכל אני נהנה מאוד וכיף לי. מנצ'סטר סיטי זו הקבוצה העשירה בעולם. בוא תספר לי קצת על הקבוצה, כשהגעת מה היה, עם מי דיברת, המאמנים, השחקנים. אז קודם כל שהגעתי למנצ'סטר, קיבלו אותי כל הצוות ההנהלה וכל המאמנים והכל. והתחלתי להתאמן איתם. המאמן דיבר איתך? המאמן, כן. זה בעיקרון מקום שנמצאים בו גם המילואים וגם הבוגרים ביחד. ככה שבסופו של דבר כולם רואים את כולם מדי יום. אז התחלתי להתאמן, התחלתי לשחק. החבר'ה נחמדים וממש עזרו לי בהתאקלמות, כי זה מאוד קשה בהתחלה. וזהו, עכשיו שוב, אני נהנה מאוד במנצ'סטר. כיף לי ואני חושב שאני רוצה להמשיך שם. עשיתי מעבר כלשהו ועכשיו אני צריך להתרכז רק במטרה. תשלם בזה? כן, כן, כן. אני צריך להתרכז רק במטרה. ואני חושב שמה שהיה כבר היה, אני לא צריך להסתכל על זה. אני צריך לקחת רק את הדברים החיוביים שלמדתי בברצלונה. ועכשיו דרך חדשה שאני צריך להיות מרוכז בה. ולהבין הרבה דברים שיכול להיות שלא הבנתי בברצלונה. ויכול להיות שיום אחד כן תחזור לשם? זה משהו שאתה כן מצפה לו, מייחל לו? אני לא יודע, אני יודע שברצלונה זה אחת הקבוצות הטובות בעולם, אז זה ככה שהלוואי שאני אגיע לאחת הקבוצות הטובות בעולם. אבל שוב, אני נמצא במקום חדש, אני רוצה להתרכז, לא לחשוב על מה שהיה ולא לדבר על זה. מנצ'סטר סיטי בקבוצה עצמה, אתה צריך להתחרות עם דוד סילבה, אתה צריך להתחרות עם בלוטלי, אתה יודע, זה אנשים שעל התפקיד שלך זה לא קל. אני חושב שבכל מקום יש תחרות, ובכל מקום תהיה תחרות, ככה שצריך לקחת את הדברים ממש בצורה חיובית, ולחשוב
ברגע שאני נכנס למגרש, יהיה טוב, ולא להסתכל על זה, כי ברגע שאתה מסתכל על התחרות, לפי דעתי, אתה מאבד את הריכוז בכדורגל. ככה שלפי דעתי צריך קודם כל לחשוב על כדורגל, ואחרי זה דברים קורים כי זה כדורגל, אז יש תחרות והכל. התגעגעת לשחק. מאוד, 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 מאוד. מה יעשה לך באמת אם תפתח מחר במשחק, ואתה יודע, זו הרגשה כיפית לייצג ככה את המדינה שלך. תמיד זו הרגשה כיפית לייצג את המדינה. אני חושב שבסופו של דבר שאני מגיע לנבחרת, אני גם נהנה מאוד. ושוב, זו הרגשה תמיד מיוחדת. וזהו. איפה נראה את גיא אסולין, נגיד, בעוד 5 שנים? את שואלת אותי שאלה מאוד מאוד מסובכת. אני לא יודע. נגיד, חלומות, שאיפות, אתה יודע. שאיפות תמיד יש וחלומות תמיד יש. אבל שוב, צריך להסתכל על ההווה לפי דעתי. אתה יודע גם משפחה, מה משפחה רוצה? אתה יודע, קצת כזה על החום מסביב. המשפחה רוצה שאני אשמח. זה הדבר היחיד שהם אומרים לי. שהדבר היחיד שהם רוצים שאיפה שטוב לי, הם יהיו שמחים איתי. זה לא משנה פה. ברור שאחרי זה בתור שחקן יש לי שאיפות ורצונות, אבל בסופו של דבר המטרה היחידה שלהם זה שאני אשמח. זה לא קשה קצת משפחה בארץ, אתה יודע, זה געגועים, אבל אפשר להגיד שעם ברצלונה, מכל הדרך הזאת כבר למדת להיות... זהו, שזה מאוד קשה, אבל כבר די התרגלתי מברצלונה, ככה שעכשיו זה קצת כבר די רגיל. טוב, אז שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה.